כן. אני הולך כל יום עבודה, ויש לי אותו מסלול לעבודה כל יום. אני הולך עם אופנוע. אז בהתחלה אהבתי לנסוע עם אופנוע לעבודה. אז לאט לאט כבר התחיל להימאס לי מהדרך. ואפילו בהמשך התחלתי לשנוא את הדרך, והתחלתי לשנוא את הלכת לעבודה. איך אני הופך את ה... איך אני חוזר להתחלה? חוזר למצב שאני אוהב את הדרך. מה אהבת בהתחלה? בהתחלה אהבתי את ה... את המהירות, את ה... את הדברים החדשים. אז או שתיסע יותר מהר, או שתיסע במקומות חדשים, או שתיסע... איך אני אסע? אפשרות אחת, תיסע הרבה יותר מהר. אפשרות שנייה, תיסע בדרך חדשה. אפשרות שלישית, אל תיסע לעבודה הרבה זמן. תעזוב את העבודה. ותיסע מאוד לאט, ואחר כך פתאום תתחיל לנסוע מהר עוד פעם, ותיסע בדרך. איך אני נוסע באותה מהירות, באותה דרך, ואני חווה אותה בצורה חדשה? בשכל זה לא אפשרי. למה? למה זה לא אפשרי? כי ה... זה כמו לשאול איך אתה יכול ליהנות ממשהו שאתה... נגיד שהיה לך, היית ילד ופתרת איזה מבחן. ונהנית שפתרת, אבל נהנית כי היית ילד. עכשיו פתאום, עכשיו ישאלו לך את החידה, זה כבר לא מרגש אותך לפתור את זה, כי כבר אתה אדם בוגר. התחושה של הכיף מגיעה מ... המילוי של החיסרון, אבל אם כבר מילאת את החיסרון, אז אין אפשרות ליצור את החיסרון עוד פעם. אתה זוכר שהיית ילד, איך נהנית לרכב על אופניים, נגיד, איך שהצלחת פעם ראשונה. כן. אז אתה יכול עוד פעם ליהנות מזה שהצלחת לרכב על אופניים? אני אפסיק הרבה זמן. לא, אבל שאתה תהנה מזה שהצלחת לרכב על אופניים. אם אני אשכח... אם אני אשכח לרכב, ואז אני... מה אתה אומר? אם אני אשכח לרכב... יפה, ומה הסיכוי שזה יקרה? גם אם תשכח ללכת, אז אני אתרגש מזה שאתה הולך, נכון? אבל אתה יודע, מה הסיכוי שזה יקרה? אז אי אפשר להתרגש מאותו דבר, למחוק בצורה אוטומטית, להתחדש אותו. תראה, מאחר שאתה כל... אם היית, נגיד, מפסיק ללכת לעבודה, אז תיאורטית יכול להיות שאחר כך אולי היית נהנה עוד פעם, אבל אתה גם לא מפסיק. אתה אומר, אני רוצה להמשיך את אותה פעולה, כאילו, אני לא יכול לתת לעצמי חיסרון, ועדיין אני רוצה להרגיש את היתרון שנובע מהמילוי של החיסרון. אני לא רוצה את החיסרון, ואני רוצה את המילוי של החיסרון? כן, אתה, עוד פעם, אתה בפעם הראשונה שנסעת לעבודה, אמרת איזה דרך יפה, נחמדה כי לא הכרת אותה, ואיזה מגניב זה לנסוע, אוקיי? יפה. עכשיו... את הדרך אתה כבר מכיר, אז אתה צריך לשכוח אותה, אבל אתה, בשביל לשכוח אותה, אתה צריך לא ללכת שם יותר. או, ולגבי הנסיעה, בהתחלה נהנית במהירות או משהו כזה, אז אתה צריך לא לנסוע מהר יותר, הרבה זמן. שניהם לא אפשריים, לכן על פי השכל, זה לא אפשרי. אי אפשר למחוק חושב ולחדש אותה? איך תמחק? אי אפשר? בשכל, את הצורה, את הדבר הזה אי אפשר למחוק. מה כן אפשר? אפשר למצוא אולי דברים אחרים שאתה יכול להתרגש מהם. למצוא דברים חדשים להתרגש מהם? אם אתה בדרך לעבודה, הרי בדרך לעבודה, מה המרחק אתה עובד בבית? לא, 10 קילומטר. אוקיי, יפה. אז יש לך הרבה דברים שקורים בדרך, נכון? אז יפה, כמות הדברים שקורים בדרך היא מאוד גדולה, ואם אתה תתבונן טוב טוב, אתה כל יום יכול למצוא דברים חדשים בדרך. אם אתה תתבונן, אתה כל יום תמצא דברים חדשים בדרך. מחפש דברים חדשים בדרך? שעוד לא ראית, כן. עכשיו, אם אין לך הרבה שכל, אז איך תמצא דברים חדשים? זה נראה אותו דבר. אבל אם יש לך הרבה שכל, אז אתה כל הזמן תראה דברים חדשים. תראה, זה חדש ככה וזה חדש ככה, כל הזמן. אם אין לי שכל. בעיה? אתה צריך להגיע לארץ ישראל, לשורה התחתונה. לארץ ישראל לסך? כן. רבי נחמן אמר, מי שרוצה להיות יהודי, שזה אומר לעלות מדרגה לדרגה, כאילו להיות, להתחדש כל הזמן, צריך להגיע לארץ ישראל. אתה צריך להגיע לארץ ישראל. אני
זו השורה התחתונה. מה יש שם? יש שם הרבה שכל. שכל מתוחכם ביותר. אם אני אגיע לשם יותר חכם? לא תהיה יותר חכם, תהיה חכם. הבנת? וזה שם איתם בוא לחשוב, לא מופיע? לא. יקבלו אותך איך שאתה. ואני אהפוך לחכם? לא כמו שאני איתם לך? כן. לא משנה איך הגעת, אתה תהיה חכם. על זה? לא. על זה. כן. יש את הסיפור על מלך ששכח שהוא עבד וההפך. אז מה זה אומר? שכן אפשר לשכוח דברים. אפשר לשכוח את הדרך. אני אמרתי לו עוד פעם, לא עוד פעם. תיאורטית, הוא יכול לשכוח את זה. מה אי אפשר לשכוח? אי אפשר לשכוח אינפורמציה שאתה משתמש בה כל הזמן. נכון? נגיד, אתה לא יכול לשכוח כמה זה אחד ועוד אחד, למה? כי אתה עושה, מלא פעולות אתה עושה ביום שיש בהם את הפעולה הבזיזית של אחד ועוד אחד. אז קודם כל, מבחינת השכל מחויב שאם אתה משתמש במידע מסוים, אתה לא יכול לשכוח אותו. עכשיו, מה קורה אצלו? הוא כזה דבר, כשהוא נסע פעם ראשונה בדרך, הוא מאוד נהנה מהנוף, נניח. אחרי 10-20-30 פעמים הוא כבר לא נהנה מהנוף. עכשיו הוא צריך לשכוח את הנוף. בשביל לשכוח את הנוף הוא צריך לא לנסוע משם. אבל הוא אומר לו, אני רוצה להמשיך לנסוע משם, אני רוצה לשכוח את זה, בשביל ליהנות מזה ולהתרגש מההתחלה. איך אתה עושה? אתה ממשיך לנסוע משם. אם הוא אומר, אני מוכן לוותר על הכל, העיקר להתרגש מזה עוד פעם, אז תמצא דרך, לך תאריך את הדרך, סע מסביב, תצא עכשיו 20 קילומטר מדרך אחרת, ואז אחר כך שתחזור לדרך של 10 קילומטר, תגיד, איזה יופי, המון זמן לא הייתי פה, איזה נחמד. זהו. אם אני משליך את זה למלך ששכח שהוא עבד... יפה, אבל המלך ששכח שהוא עבד, שם הוא לא משתמש בזה ביומיום. במידע שהוא מלך, הוא לא משתמש ביומיום. הוא שכח כי הוא לא משתמש במידע.